שבת שלום וברך לכל הצופים היקרים השבוע. זהו שבת הראשונה בשנה, שנת תשפ"ג. התשפג. התשפג ראשי תיבות, השנה תהיה פתיחת שערי גאולה. התשפג. השבת הזו אנחנו קוראים אותה שבת שובה. לא תשובה, אבל זה גם, זה תשובה. שבת תשובה לשם. השם הפסוק הראשון בהפטרה של השבוע, שאומר לנו הושע הנביא, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך. אז מה הוא מציע לנו? תשימו לב. קחו עמכם דברים, ושובה אל השם, אמרו אליו כל תסעבון, וכחתום ולשלמה פרים שפתנו. צריכים להבין מה הוא מתכוון. אומר לנו מצד אחד, בואו נשוב, תשובו אל השם, לפני יום כיפורים. אז מה הוא מייעץ לנו? קחו עמכם דברים. קחו עמכם דברים ושובו אל השם. איזה דברים ניקח? מה ניקח ונביא אל השם? איזה דברים אפשר להביא לשם? אני אספר לכם סיפור. שזה אישה בעלת המעשה, סיפרה את זה בעצמה ופורסם בגלי האתר. בשנת תשע"ט, בחודש טבת, בחנוכה. היא מספרת שיש לה חברה בשם מרים, שהיא רווקה עד גיל 32. אתם יודעים, לא הולך לה בשידוכים, כמה זה קשה. ומגיעים חנוכה והם נפגשות החברות, ושוב מרים אומרת לחבר שלה, מה יהיה? עוד שנה נחגוג יום הולדת כרווקה, איי, ריבונו של עולם, כמה זה קשה. והיא מביאה את הכאבים שלה לחברה, והחברה שלה מנחמת אותה, מנסה קצת לתת לה עידוד, אומרת לה, תשועת השם כערף עין, הכל ברגע יכול להתהפך לטובה, ומנסה לעודד, אבל בינתיים זה לא הביא שידוך. החליטו ביניהם שבזאת החנוכה, ביום השמיני של חנוכה, שזה יום גדול, יום שמסוגל להרבה ניסים, הם הלכו להתפלל בקברות צדיקים. הלכו לרבי שמעון בר יוחאי, הלכו לרבי מאיר בעל הנס, הלכו לעשות תפילות. אחרי התפילות הלכו קצת להירגע לאיזה מסעדה, ישבו לאכול. ובעודם ככה באמצע הסעודה שלהם, פתאום מתפרצות להם צעקות וצרחות במסעדה, מסתובבות להסתכל, רואים שבעלת הבית תפסה איזה אחד המלצרים שם, ושפכה את דמו לעיני כל, צרחה עליו, השפילה אותו עד עפר במילים הכי קשות. והוא מסכן משפיל את ראשו, חסר אונים. אותה חברה ראתה את המחזה הזה, אמרה, וואי, זו הזדמנות, אני הולכת אליו. היא הולכת לבחורצ'יק הזה, בחורצ'יק חילוני, לא מכיר, לא, אין לו יהדות, לא כלום, לא תורה ולא מצוות. היא אומרת לו, בחורצ'יק, אולי אתה מוכן, תעשה לי טובה. בוא תברך את החברה שלי. מה את מבלבלת לי את הראש, תגידי לי? מה זה בוא תברך? מה, אני רב? אני מקובל? מה, אני... מה זה, מה את רוצה עכשיו? את רואה את מה שהיה פה, הצרכות שלה, ואת באה עוד עכשיו. הוא לא הבין מה המשמעות שצרכו עליו וביישו אותו לפני אחרים והוא שותק. אז היא התחננה, היא לא עזבה אותו. מתחננת, מתחננת, ואישה יודעת להתחנן. המתחננת לו, הוא לא היה לו ברירה, לא יכל לחמוק ממנה. אני ממש מתחננת אליך, לא מבקש לך משהו קשה. רק תגיד את המילים שאני אומרת, תחזור עליהם, זהו. אתה לא צריך לדעת לברך, אבל אתה לא צריך לדעת כלום. תגיד רק את המילים שאני אומרת, תגיד שזה יהיה, זהו. טוב, אין ברירה, היה לך חיכה להתפטר ממנה. מה את רוצה? תבוא תגיד, מרים בת גילה תהיה בחודש הבא קלה, זהו. אז הוא אמר לה את המילים. לא, רק רגע, תעשה לי טובה. עוד מילה אחת קטנה, אני הייתי מבקש לך. אבא שלה היה חולה אנוש בגיל 72. השם ישמור במחלה, במצב קשה, אנוש, שהרופאים אמרו שהוא נמצא בדרגה מאוד גבוהה במחלה, לא מאמינים שיוכל לשרוד את הקרנות, לא מאמינים שאפשר להצליח להציל אותו.
אז מה לעשות? השם ירחם. ביקשה ממנו, תעשה טובה, תגיד, לא זוכר את השם, אבל לא משנה, ראובן בן רחל, שיהיה לו רפואה שלמה, וייצא מהמחלה. המחלה תצא ממנו. אז הוא אמר לה את המילים, הלך, עזב אותה, העיקר שכבר תעזוב אותו. גמרו לאכול, הלכו לבית, כל אחד חזר לביתו. באותו ערב, אותה מרים הרווקה, בת 32, מקבלת טלפון. טלפון להצעה של שידוך. אוקיי? שידוך, סוף סוף יש לה איזו הצעה. ובקיצור, הדבר הזה התקדם, חודש בדיוק לאחר מכן היא מתארסת. תוך חודש בדיוק היא מתארסת. כמו שהוא אמר את המילים, ככה יצא. תראו איזה נס. נס השני, האבא שלה, שהיה חולה אנוש, לא נתנו הרופאים שום סיכוי. עשו לו בדיקות מקיפות כדי למנן את המינון של הטיפולים, איך ומה לעשות לו, איך לעשות לו. עשו לו בדיקות חוזרות ונשנות, והנה אחרי הבדיקות, אחרי תקופה מסוימת שבדקו, הפרופסור רוצה משתגע, לא מאמין. בודק עוד פעם, לא מאמין. היה בדרגה 15 בשפת הרפואה, אני לא יודע בדיוק, שלא נדע, נהיה אפס. האבא שלך נהיה בריא. איך אני לא יודע? אין סיכויים כאלה. אבל הוא לא יודע מה עומד מאחורי זה. בחורצ'יק חילוני, שביישו אותו, צרכו עליו, השפילו אותו, והעביר על מידותיו ושתק. זו עוצמה שאין לה אח ורע, כמו שנסביר. זה היה מעשה. ואנחנו, כדי לבאר את דברי התנא הקדוש, בוא נקדים מעשה שהגמרא מספרת. הגמרא במסכת תענית דף כ"ה מספרת, שהיה בתקופת גדולי התנאים בצורת קשה מאוד, גזרה קשה, לא יכלו לעמוד, במיוחד שאז כל הכלכלה בנויה או מבעלי חיים, או מגידולים, זה מה שהיה, אין הייטק. אין כל מה שיש היום בסגנונות של היום, לא, אי אפשר להתקיים. אז כמובן מה עושים חכמי ישראל, מתכנסים, תעניות, תפילות, ומי עולה שליח ציבור גדול הדור, קראו לו רבי אליעזר בן אורקנוס, עומד ומתפלל ומתפלל, ויש תפילה מיוחדת בזמנים כאלה, והוא לא נענה, שום דבר, השמיים קשוחים, לא זזים כלום מילימטר. טוב, ראו שלא עזר התפילה שלו, בתוך התנאים היה גם רבי עקיבא תלמידו, קראו רבי עקיבא תלמידו תעלה, ואז רבי עקיבא עולה, אתם יודעים מה אנחנו מתפללים מראש השנה ועד כיפור, תפילה שרבי עקיבא תיקן באותו מעמד, אבינו מלכנו, התפילה המפורסמת של אבינו מלכנו, מסוגלת לבטל כל גזרה קשה, בכל העת של גזרות משתמשים בה, כי זה ביטלת הגזרה, ורק הוא אמר את האבינו מלכנו, וארובות השמיים נפתחו, וואי, איזה גשמים. אתם יודעים מה קרה? איזה סערת רוחות בציבור היה? מה קרה? איפה רבי אליעזר הגדול, גדול הדור? מה, התלמיד שלו יותר גדול ממנו? השמיים ראו כך, יצא בת כל מיני שמיים, ואומרת, לא, זה לא מפני שהוא גדול, הוא לא יותר גדול מרבי אליעזר רבו, רבי אליעזר הרבה יותר גדול ממנו, אלא בגלל שהוא מעביר על מידותיו התפילה שלו התקבלו. מה זאת אומרת? מה, איזה תירוץ זה? אז הוא יותר גדול, אז הוא מעביר על מידותיו, יותר גדול, מה הסבר? לא. מעביר על מידותיו זהו דרך בעבודת השם. ישנם שני דרכים, אומר הרב ישראל מסלן, דבר יפה, אני אומר את זה בשתי מילים. יש דרך אחת שהולכים בקפדנות כמו שמאי, למה? כבוד התורה, כבוד שמיים, אין בו פשרות, אין בו שום עיגולי פינות, אין. הם הולכים ממש עדין יקוב את ההר. זה רבי אליעזר שהלך בדרך רבו. רבי עקיבא הלך בדרכו של הלל, הדרך השנייה של עבודת השם, להיות נחתן, ענוותן, ותרן, מעגל פינות, יודע להוריד את הראש. מה ההבדל בין שתי הדרכים האלה? שניהם טובים, שניהם עובדי השם. ההבדל הוא כשיש מידת הדין מתוחה ועומדים להתפלל לפני בורא העולם, לבטל את הגזרה, מה הוא רוצה לבקש מהשם? רבי אליעזר אומר לו, ריבונו של עולם,
תוותר קצת לעם ישראל, תעשה להם הנחה קצת, תשנה את המצב. מה עונה לו הקדוש ברוך הוא? מותק, אתה מוותר משהו? אתה אבל לא מוותר. אתה אומר את דין יקוב את ההר, אז אני לשיטתך עומד. איך אפשר לשנות את הדין? זה הדין. אבל רבי עקיבא כשהוא עומד ומבקש מהשם, הוא אומר לו, אני מוותר כל הזמן, אני מוריד את הראש. אז מה, אתה לא יכול לעשות את זה? תכף השמיים נפתחים. אתם יודעים למה? למה הכוח הזה שאדם שיודע לוותר, יודע להעביר על מידותיו, מה תמון מאחורי זה? אומרת הגמרא במסכת ראש השנה בדף י' ז', אמר רבא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אתם תשמעו המילים האלה, כל פשעיו. אתם יודעים מה פירוש פשעיו? יש בעבירות שלושה דרגות. יש חטא, זה בשוגג. יש עוון, זה במזיד, אבל מתוך תאווה, תשוקה, יצרים של האדם. יש פשע. פשע זה אתאיסט. נגד, בכוונה, פרינציב נגד. וכשאדם מעביר על מידותיו, מעבירים לו לא רק על החטאים, ולא רק על העוונות, אלא אפילו על פשעים. אתם יודעים מה פירוש מעבירים לו? מעבירים לו פירושו של דבר, קיבלת טלפון ממנהל הבנק, מוישלה, היום יום הולדת שלך, מתנת יום הולדת, מחקנו לך את כל האוברדרב, אפס, וואי, איזה ריקודים הוא שמח. והמשטרה צלצלו, הצטבר לך כנסות, עשרות אלפי שקלים, היום יש לך יום הולדת, מחקנו לך את כל הכנסות, וואי, איך הוא רוקד. אתה יודע מה פירוש מעביר אדם על מידותיו? בן אדם שמקבל כאלה ביזיונות, כמו הבחורצ'ק הזה, והוא מקבל צעקות, השפלות, הוא יכל לבוא להחזיר לה איזה כמה צעקות יותר ממנה 10 פעמים. שתק והתבייש. אתם יודעים מה קורה בכזה מקרה? טיפקס על כל החטאים, על כל העוונות, על כל הפשעים, וואי. אתם יודעים מה קורה לבחורצ'יק כזה? הופך להיות תינוק בן יומו, טהור, קדוש, זך. התפילה שלו זה תפילה שכל הרקעים נפתחים. אין אפשרות להתנגד למילה שלו, כי המילה שלו זה קודש קודשים. כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. שערי תפילה נפתחים, רבי עקיבא עובדת תפילה. אוטומטי התפילה מתקבלת. תכף ומיד. זה הכוח של בן אדם שיודע להעביר על המידות שלו. לכן הסגולה הגדולה שאומר לנו הושע הנביא, שוב אל השם, כי כשלת בעווניך. נכשלת, יש לך הרבה הרי, אתה יודע כמה חובות יש לך? האוברדרף שלך גבוה מאוד. בוא נעשה מאזן שנתי. בוא תחזור לשם, מה תעשה? אתה יודע מה תעשה? אומר לך הנביא, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. כל בן אדם יש לו איזה דברים שמעיקים לו. הוא שומר אותם שנים, שנים, שנים. הוא פגע בי, אני לא יכול לראות אותו. הוא לקח לי, אני לא סובל אותו. יש לך דברים שהם תקועים בלב שנים. כל מיני דברים שתקועים, תקועים, תקועים. יכולה להיות בין אחים, יכולה להיות בין משפחה, בין שכנים, בין חברים. לאדם תקועים באיזה מקומות, שיש להם איזה דברים שמעיקים עליהם, לא יכולים להבליג, לסלוח עליהם. קחו את הדברים האלה, קחו אותם. תגיד לבורא עולם, בוא, אנחנו עושים עסקה. בוא לשם, תגיד לו, אני את הדברים האלה מוחק, אני גמר ומבטר, שם את זה מאחורי הגב, גם אתה תמחל לי. ואז הכל נמחק. טיפקס. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעה. זהו הסוד הגדול שהתפילה מתקבלת. ראיתם בחורצ'יק חילוני, לא שומר תורה ומצוות, בטוח, מחלל שבת, אוכל נבלות וטרפות, לא מעניין אותו כלום. אבל באותו רגע, שהיה לו ביזיונות והוא שתק, הוא הפך לתינוק זך וטהור. כל מילה שלו קודש. אמר לה, תהיה קלה בעוד חודש, היא נהייתה קלה אחרי חודש. הוא אפילו לא יודע איך לברך, הוא צריך לדקלם לו. מספיק שהוא מוציא את זה מהפה, זה נהיה.
שאבא יצא, המחלה תצא מאבא שלה, יצאה המחלה. הוא לא יודע להגיד מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק, יעקב, הוא מסכן, מנותק, הוא לא יכול להגיד את כל מי שברך. לא זה, זה לא עוזר. תעביר על המידות, תוותר, תסלח, תמחון. וואי, אתה עכשיו יכול להיכנס לראש השנה, על יום כיפור, אתה, התפילות שלך יעשו רושם גדול, חוללו מהפך בשמיים. זה הכוח של מעביר על מידותיו. ואני מספר לכם עוד סיפור קצר ובזה נסיים. היו שני אחים, אח ואחות, שההורים שלהם לא עלינו ולא על אף אחד, נפטרו בתאונה, תאונה קשה. נהיו יתומים, אח ואחות. האח היה כבר נשוי, ברוך השם, ההורים קנו לו דירה, מסודר בחיים. הבת מסכנה נשארה עדיין רווקה. הייתה עוסקת בשילוחים, לא זכו ההורים שלה לחתן אותה. אחרי שנפטרו ההורים, התחיל הוויכוח על ההורים, הייתה דירה יוקרתית. בארצות הברית זה היה, והבן אומר, הזה שלי, הוא יורש, הוא הבכור, הוא הכל. הבת אומרת לו, מה אתה רוצה? תגיד לי, קיבלת את הדירה, כבר קנו לך דירה. היא נשארה רווקה, אין לה כלום בחיים. איך היא תתחתן? הדירה מגיעה לה. לך יש כבר, ולה אין כלום. ויכוח, הלכו לרבנים, פסקו, את צודקת. אבל זה לא עזר. נוצר ריב ומחלוקת בין האחים, שנאה תהומית. לא מדברים, מנותקים לחלוטין. וכל אחד חי את החיים שלו. הבן שנשוי, לא זכה לילדים, החליטו לעלות לארץ, אולי משנה מקום, משנה מזל, וגם שם לא הלך, אין ילדים. הוא החליט, פתח ישיבה, אבל לפחות היה לי תלמידים כמו בנים, ובאמת הוא פתח ישיבה רצינית ומוצלחת וסגשגה ופרחה. כל כולו לישיבה. הבת התחתנה עם מישהו טוב, ברוך השם, בנתה בית לתפארת, זכתה לבן יחיד, מיוחד במינו, והוא גדל, שלחה אותו לארץ ללמוד בישיבות, כמו שיש הרבה מחוץ לארץ. הוא הגיע לאיפה הוא הלך? לאותה ישיבה של הדוד שלו, שהוא לא ידע שזה דוד שלו, ולא הדוד יודע שזה אחיין שלו. והוא למד שם, הוא היה מאוד מוצלח הבחור הזה. והרושיבה כל כך נקשר אליו ואהב אותו, אבל לא עלינו. הילד הזה חלה, נפל למחלה, למשכב, מצבו היה קשה, עד שהגיע להשפוס בית חולים, צלצל לאבא שלו, בבקשה, תבוא, המצב של הבן שלך קשה, אתה חייב להיות שותף במציאות. האבא שלו בא מחוץ לארץ, היו, הראש שיבה תמיד היה צמוד לה, הוא היה בחור מאוד שאהב אותו, אז הוא היה עם האבא שלו, היו יושבים, היה איזה בדיקות מקיפות שהפרופסור נכנסו לעשות, בינתיים ישבו שניהם ומדברים, אז הראש שיבה שואל אותו, מתעניין קצת, מאיפה אתם, מה אתם, מה המשפחה שלכם וזה, הוא סיפר לו, וככה בתוך הדברים יוצא שההורים של אשתו, שניהם הלכו בתאונה קשה, השם ישמור, וואי, שניהם הלכו, אז איך קוראים? איך קוראים להם? איך קוראים זה? יש לה איזה אח או אין לה אח? הוא אומר, לא, אין לה אח, אני יודע שאין לה שום אח. אבל לפי כל הדברים, הראש שיבה הזה מבין כנראה, שזה אחותו כנראה. אמר, תעשה טובה, תנסה להגיד לה, אולי בכל זאת יש לה איזה אח? טוב, אני יודע שאני... ממתי שהתחתנתי, אין אח, לא שמענו על אח. אל אתה רוצה, אני אשאל אותה. אז בשיחה שהייתה לו איתה, שואל אותה, תשמעי, תגידי לי באמת, יש לך אח או לא? מה אתה שואל עכשיו שאלות כאלה? מה זה מעניין עכשיו? את מי זה מעניין? למה? מה? לא, זה הראש שיבה, כנראה הוא כל כך אוהב אותנו, והתחבר לילד וזה, אז הוא ככה מתעניין. אמרה לו, את האמת, כן, היה לי אח, אבל אני לא יודעת איפה הוא ולא יודעת מה איתו, ולא מכירה אותו. אין לנו קשר גם עוד לפני שהתחתנתי. בעקבות הסיפור שהיה של הירושה. הביא בקיצור הראש שיבה, זה אחותו וזה גיסו, וזה אחיין שלו. וקש מבינה שהיא תבוא, ישבו ביחד, דיברו ביניהם, אמר לו, תשמע, אני חושב שהגיע הזמן. אנחנו שנינו תקועים, תשים לב. שנינו מקפידים אחד על השני. היא כואב לה עליי, אני כואב לה עליה שלקחה את הדירה. אתם רואים מה קורה. לכם הבן חולה מצב אנוש, אין להם תרופות למחלה שלו. הוא לא זכה, ראש שיבה לא זכה לילדים. בואו נוותר, נמחול אחד על השני, להוציא קצת את המטמון מהלב, מטמון של השנאה. בואו ניקח את זה, נמסור את זה לקדוש ברוך הוא, נמחוק,
נחול, נסלח אחד לשני, נתחיל לחיות, וככה היה. היא באה לארץ, והתנפלו, ובחו אחד על השני, ומחלו אחד לשני. ותכף נושאו, אתם יודעים מה קרה? הראש שיבה נפקד בבן, ברוך השם. והבן שהחולה פתאום בבת אחת מתחיל להבריא ונהיה בריא ושלם שהרופאים היו עמומים, לא מבינים איך יכול להיות. כל זה, מה זה קורה? מעבירים על מידותיהם. אנא לקחת את הדברים שתמונים, שקועים בתוך הלב, לוותר, למחול, לסלוח, על ידי זה נזכה כולנו, שבעזרת השם יתברך, תפילותינו יתקבלו, ימחוק לנו את כל הפשעים, העוונות, חטאים, ונזכה לשנה טובה ומבורכת, וגמר חתימה טובה, אמן ואמן.